מה קורה חברים? אני תום הגיבור וברוכים הבאים לסרטון שלי. והיום חברים, אני רוצה להציג בפניכם את הקבוצה שלי לטורניר ה-BBBE ליגת הדראפט של בנדיטו, אשר זה עונה השלישית שלה. אם אתם לא יודעים מה זה טורניר דראפט, בעיקרון בטורניר דראפט אין לנו אפשרות כאילו לבחור צוות שלנו. מה שכן, כל שחקן בדראפט מקבל לבחור שתי פוקימונים מכל טיר מסוים, טיר 1, טיר 2. זאת אומרת, פוקימונים מטיר 1 זה הרוב הפוקימונים שאתם יודעים לרוב משתמשים בהם, בטיר 2 וטיר 3, אבל יש כאילו גם בחירות די טובות משאר הטירים, טיר 4, ויש גם 3 בחירות חופשיות לכל שחקן בטורניר. זה טורניר ממש כיפי, שאני חושב שזה אחד הטורנירים שאני ממש שמח שיש לי אפשרות לשחק בו, כי בדראפט רואים הרבה דברים שלא רואים בטורנירים אחרים, כמו כל מיני דברים אחרים, כמו כל מיני אפשרויות שאנשים בונים. והיום אני רוצה להציג בפניכם חברים את הקבוצה שלי, הסאוטון בליידס, לעונה השלישית של ה-BBBE. אז בואו נחכה, אם אתם מתרגשים לסרטון הזה חברים, תחצו על הלייק, סאבסקרייב, ואם אתם חדשים, בהחלט מוזמנים לראות מה יש לנו עוד בערוץ, יש לנו הרבה תכנים של פוקימון, גיימינג ועוד, ובואו נכנס כבר לקבוצה. אוקיי חברים, אז בואו נכנס כבר עכשיו לחבר צוות הראשון של קבוצת הסאוטון בליידס לטורניר הדראפט הזה, והטיר 1 והבחירה הראשונה שלי בדראפט הייתה גרגנקל. למה גרגנקל? גרגנקל, אני חושב שאם שמים אותו במצב מסוים, הוא יכול לנצח משחקים אפילו לבדו. הסורד קיו במיוחד טוב נגד פוקימון סטיר ומיים, נגיד כמו איירון בנדול, כמו גורדנגו, יש הרבה, כאילו אתם יודעים, פוקימונים עם הטייפ הזה, שהוא מביא כמה דוגמאות, אבל אם גרגנקל במצב נמצא במצבים מסוימים, הוא יכול לנצח לבד. הוא יכול לנצח משחקים לבד לפעמים, וזה יכול להיות קצת בעייתי, קצת אולי לכמה פוקימונים לנסות להוריד אותו, אוקיי? הוא יותר פוקימון שבא לנסות לחטוף מכות ולעשות קצת יותר דמג' עם הסורד קיור שלו. יש לו גם גישה לריקאבר, זאת אומרת שהוא יכול עוד למשוך את הסורד קיור הזה ולעשות יותר נזק. ככל שהסורד קיור מוריד למטרה את ה-HP. וגם לגרגנקל יש יכולת מאוד נחמדה שנקראת Purifying Sword. Purifying Sword מונע מכל סטטוס, אוקיי? מכל הסטטוס קונדישנס. זאת אומרת, לא ספור מונגס, שזה כבר מאוד מעולה, זאת אומרת שהוא יכול להיות תשובה אחלה של דבר למונגס. וגם אם אני מחליט ללכת על Ghost Terra Type איתו, הוא עושה חצי למתקפות שמגיעות דרך Ghost Types. זאת אומרת שאם אני עושה Ghost Type, Terra, גרגנקל ו-Ghost Type בעיקרון סופר אפקטיביים אליו אז, אבל זה מחצה להם את הדמג'. זאת אומרת שגרגנקל אז מקבל סופר אפקטיב רק מה... לא כאילו מקבל רק את הסופר אפקטיב דמג' רק מהדארק טייפס, הוא עדיין יקבל סופר אפקטיב מ-Ghost Types, אבל זה עדיין יעשה קצת פחות. אז זה אחלה יכולת, אני חושב שבאמת אחלה פוקימון, בא לנסות לאכול מכות. ואני חושב שהוא יהיה אחלה בחירה של הקבוצה הזאת. אז דיברנו על גרגנקל, שזה פוקימון שהוא יותר איטי ובא לחטוף מכות. יש לי גם בחירה, בבחירה הבאה שלי בטיר 1, אני רציתי משהו שהוא יותר מהיר, ויותר יהיה לו את האפשרות לעשות את הדמג' את הנזק יותר מהר מסורד קיור. אז בחרתי ברורינג מון. רורינג מון, פוקימון מאוד מהיר, 119 בייס ספיד, מאוד חזק אם נותנים לו להשתלל על הזירה. יש לו גישה לטיירווינד שיכול לעזור לנו עם ספיד קנטרול, יש לו גישה לסנארל שיכול להחליש תוקפים ספיישלס, יש לו גישה להרבה דברים אני חושב, יש לו גם ברייקינג סווייפ, אבל אני חושב שהמהלך הכי טוב שלו אולי זה אקרובטיקס עם הבוסטר אנרג'י. אקרובטיקס מתחזק ב-100% במידה ואם למטרה אין, או לפוקימון, אם לפוקימון שלכם, כאילו לרורינג מון, אין אייטם. זאת אומרת, אנחנו יכולים לעשות בוסטר אנרג'י, בוסטר אנרג'י תמיד עובד בתחילת הקרב, אוקיי? ואנחנו יכולים אז לעשות טרה פליינג, ככה לאבד גם את החולשה לפרי, שלרוב היו מורידים אותו במכה אחת, ולעשות מתקפה מאוד חזקה של אקרובטיקס עם טרה פליינג, זה מאוד חזק. אפשר ללכת גם לעוד טרות עם רורינג מון לדעתי, זה לא ממש בהכרח חייב להיות פליינג, אני חושב שפליינג זה פשוט אולי הכי התקיפי שלו. אפשר גם ללכת לדרגון האמת, וללכת לסקייל שוט, אבל בעיקרון פוקימון שבא ולנסות לעזור למהירות של הקבוצה וגם לעצמו, ואני חושב שאני מאוד שמח על הבחירה של רורינג מון בטיר 1. אוקיי, ועכשיו לטיר 2. טיר 2, האמת שאנחנו קוראים לקבוצה שלנו סאוטון בליידס, כמו שאתם רואים גם למעלה יש את הלוגו שלנו עם הסאוטון בליידס, אז אתם יודעים כבר על איזה פוקימון אני רוצה לדבר,
זהו סרולג'. סרולג', אני ממש אוהב את הפוקימון הזה, אני ממש אהבתי אותו כשהם הראו אותו. הוא פה גם די אנשים שאנחנו צריכים את המסקוט, את הקמאה שלנו. אבל לא רק בגלל זה, סרולג' באמת אחלה של פוקימון. יש לו גישה לשאדוסניק, שיכול לעשות פריוריטי, כמו נגיד לפלאטרמיין, שלא כל כך תרצה להתעסק עם הדבר הזה, אני די בטוח שפלאטרמיין לא כל זאת פיזית, כאילו פיזית בולקית. אז שאדוסניק כן יכול כנראה להוריד אותה, תלוי ב-HP ותלוי בספרד כמובן, אבל יעשה לה מלא נזק. ביטר בלייד גם הלך מאוד מאוד חזק, כי ביטר בלייד יכול להחזיר לנו HP עם המהלך הזה, זאת אומרת ביטר בלייד יעשה דמג, זה כמו וכמו דריין פאנץ, שאנחנו עושים דמג ומקבלים חלק מה-HP חזרה. ביטר בלייד ממש מהלך טוב לדעתי, יש לו גם בולק אפ. בכללי, סרולג' אני חושב שפוקימון שהרבה לא אנשים משתמשים בו, וזה באמת אחלה של פוקימון. אני יודע שארמור הוא קצת יותר פופולרי עם האקספנדינג פורס, אני עדיין חושב שסרולג' יש לו ממש ממש יכולות טובות איכשהו לנצח קרבות, וגם יש לו אחלה של סינרג'י עם אחד החברי צוות שלנו שאנחנו נגיע אליו בקרוב. אבל זהו סרולג', ובוא נעבור כבר לפוקימון הבא שלי בטיר 2, זהו דריפבלים. אוקיי, אז למה דריפבלים? אוקיי, למה דריפבלים? דריפבלים, הוא גם מתחבר לעוד פוקימון שאני אגיד בהמשך. יש לו גישה ל-Unburden, Aftermath, ויש לו גם גישה ל-Explosion דרך אגב, וזה אחלה של דבר. Unburden, אחלה של יכולת, אני חושב שאני השתמשתי בזה גם בדראפט הקודם עם פוקימון שנקרא ספטייל, שבאמת הביא לנו הרבה ניצחונות טובים בדראפט ההוא, שהגענו לחצי גמר גם. Unburden באמת של אחלה של יכולת, אני חושב שעל דריפבלים, ולדריפבלים לא חייב להיות התקפי, דריפבלים יכול להיות ממש ספורט טוב לקבוצה, הוא מקבל הרבה מהלכים טובים כמו ווילוריסק, פונדר וייב, הרבה מהלכים, כאילו הוא מקבל גם דסטיני בונד, אם במידה ואולי נצליח אולי לקחת משהו מהיריב, כאילו להוריד אותו, הוא מקבל הרבה מהלכי ספורט די טובים לדעתי, שבאמת אני חושב שמאוד שווים לקבוצה הזאת לשים לב על זה, ו... מאוד יעזרו לכל הקבוצה הזאתי. ובכללי דריפבלים פשוט בא להיות ספורט, הוא יכול גם להיות התקפי כמובן, אבל אני חושב שהוא יותר יהיה ספורט. כמו שאמרתי, יש לו הרבה מלאכי ספורט טובים, אבל כן, זהו דריפבלים בטיר 2. והפוקימון הבא שאמרתי לכם שסרולג' מתחבר לעוד פוקימון זה דשבן בטיר 3. דשבן הוא היה הבחירה שלי, קודם כל אני חושב שזה דשבן זה אחלה פוקימון עיצובית, אבל יש לו גם מהלכים מאוד טובים, יש לו גם יכולת מאוד טובה שמתחבר לסרולג', וזה well-baked body, שככה הוא לא מקבל שום נזק ממתקפות אש, וגם הוא מקבל פלוס 2 בדיפנס שלו, ככה שדשבן יכול לשבת על המגרש ופשוט לעשות את שלו. ומה זה לעשות את שלו? הוא יכול לעשות סנארל, הוא יכול לעשות פליי רף, הוא יכול לעשות צ'ארם, יש לו גם גישה לבדי פרס, זאת אומרת שאנחנו יכולים לעשות מהלך אש על הדשבן שלנו והוא יקבל פלוס 2, ואנחנו יכולים ללכת לבדי פרס, כי בדי פרס תוקף על פי ההגנה של הפוקימון ולא התקפה. אז זה משהו שאנחנו, כאילו אני חושב שדשבן יהיה ממש טוב עם סרולג'. ובכללי פוקימון לא ממש רע, אני חושב שזה ממש בחירה לא רעה בטיר 3. וכן, אוקיי, אז אלקטרוד, זה הבחירה שלי לטיר 3 הבאה. אלקטרוד, אני חושב שזה פוקימון שדי שכחנו עליו. אלקטרוד הוא פוקימון מאוד מהיר, 150 בייס ספיד, יכול לעקוף את איון בנדול במידה ואם אין לו בוסטר אנרג'י, אוקיי, במידה ואם יש לו אז קצת חבל, אבל הוא פוקימון מאוד מהיר שיכול לעקוף הרבה דברים בפורמט הזה, פונדר וייב, פונדר, אקספלוז'ן, פוקימון ממש טוב לדעתי, הוא יכול לעשות הרבה דברים, הוא מהיר, זה שהוא מהיר הוא לא רק עושה דמג', הוא יכול גם לעשות עוד דברים. ממש פוקימון שאני ממש חושב שהרבה אנשים אולי קצת ישנים עליו, אבל אני ממש שמח בבחירה שלי באלקטרוד. ובוא נעבור כבר לבחירה של טיר 4. טיר 4 זה כבר פוקימונים שהם, אתם יודעים, קצת פחות הרבה משתמשים בהם, ככה שאנחנו יודעים בטירים. אבל טיר 4 אני בחרתי בפונגס. ככל שהמשכתי בבחירות שלי ראיתי שאין לי איזושהי אפשרות ל-redirection, זאת אומרת למשוך מתקפות מהפוקימוני שלי, כמו Follow Me או Rage Powder, והאפשרות היחידה שהייתה לי נשארה לי, וידעתי שאני צריך יחסית על הקבוצה הזאת Rage Powder, זה פונגס. פונגס,
הפרי התפתחות של המונגס, יש לו גישה לספור, רייץ' פאודר, הוא כן פחות קצת יותר בולקי, אבל אנחנו יכולים לשים עליו את האיביולייט, ככה שבגלל שהוא פוקימון שלו מפותח, הוא יכול לקבל בוסט בהגנה ובספיישל דיפנס שלו. כלי פוקימון שאתם יודעים, אופן בל לעזור לקבוצה, ספורט, ספור, רייץ' פאודר, גם קליר סמוק יכול מאוד לעבוד פה, וכן. הבחירה הבאה שלי זה גליישיון, אחלה אביולושן, יש לו 130 בייס ספיישל אטאק שזה ממש גבוה לדעתי, מקבל ממש מהלכים טובים, יש לו גישה ליון, שיכול לעשות קצת פרשר עם יון, כאילו סליפ, יש לו גישה גם לווטר פולס שיכול ממש להיות טוב נגד פוקימוני אש נגיד, ואייס בים ובליזארד, בכלל פוקימון ממש טוב לדעתי, יש לו יכולות כמו סנואו קלוק ואייס באדי, שגם אני אראה לכם, יש לנו פוקימון עם סנואו בצוות הזה, אז בכלל אני חושב שגליישיון ממש בחירה לא רעה לקבוצה שלנו. עוד פעם, פוקימון מאוד חזק אם אני שם אותו איכשהו בסיטואציה הנכונה בשבילו, וזה כן, זה גליישיון, וזהו לכל הטירים, אוקיי? לטיר 4 וכל זה, אבל עדיין יש לכל שחקן אפשרות לבחור 3 פוקימונים בפרי, זאת אומרת פרי, זאת אומרת לכל שחקן מגיע 100 נקודות, ועם ה-100 נקודות האלו הוא יכול לבחור פוקימון מכל שאר הטירים, זאת אומרת טיר 1, טיר 2, 3, 4, טיר 1 עולה 75 נקודות, טיר 2 עם 50 נקודות אם אני זוכר, 3, 25 ו-4 לא עולה כלום. אז יש לנו בחירה לעוד 3 פוקימונים, והבחירה הראשונה שלי בפרי הייתה, האמת, אינדידי מייל. אינדידי מייל הולך ממש טוב עם דריפלים, אני חושב שאינדידי מייל יכולה לשים את הסייקיק טרן, ואני יכול לשים סייקיק סיד על דריפלים, ולשים, לעשות את האימברדן וממש להתחיל לרוץ משם. גם אינדידי מייל לא כמו אינדידי פימייל, אני חושב שאינדידי פימייל עדיין קצת יותר טוב מאינדידי מייל, אבל היא גם נלקחה, אבל אני עדיין חושב שאינדידי מייל יש לו הרבה אפשרויות, יש לו גישה לטריקרום עם פריזן, אוקיי? שזה גם יכול להיות ממש נחמד אם אנחנו רוצים איכשהו למנוע מטריקרום, יש לו גישה גם לסייקיק מאוד חדש, הוא יותר התקפי מהאינדידי פימייל, ממש פוקימון טוב, אני חושב שיש לו גם מהירות יותר גבוהה מאינדידי פימייל, אז הוא נראה לי הפוקימון השני הכי, לא, השלישי הכי מהיר בקבוצה שלנו, וכן, ממש פוקימון לא רע לדעתי לבחור עם הסייקיק טרן שגם מונע פריוריטי מהלכים כמו נגיד כמו אני מנסה לחשוב על פריוריטי ממש ממש נפוץ, כנראה בולט פאנץ' מסיזור, שדו סניק, מהלכים שהם פשוט יש להם פריוריטי ושהם הולכים קודם כל הזמן, ואם אנחנו הולכים להביא את אינדידי מייל ואנחנו חסינים אליהם כל עוד הפוקימון נוגע ברצפה, אז כנראה לא במקרה של טרה פליינג רורינג מון, אבל אחלה פוקימון, וגם במקרה של דריפלין הוא לא יקבל את הפרוטקשן מהסייקיק טרן, אבל עוד פעם, אינדידי אחלה פוקימון, אינדידי מייל באמת אחלה של פוקימון לדעתי, שבאמת יעזור לקבוצה הזאת הלאה. והבחירה הבאה שלי בפרי פיק זה אובמה סנואו, שאובמה סנואו, אמרתי לכם יש לנו סנואו סטר בקבוצה הזאת וזה אובמה סנואו, אם אתם לא יודעים אין יותר הייל, הייל הפך לסנואו, הם שינו את זה ועכשיו כל סנואו אייס טייפ מקבל בוסט בדיפנס בסנואו, שזה מזג אוויר חדש שמחליף את הייל, ממש אחלה של אובמה סנואו, אני חושב שלו גישה לאורור אוויר, שככה אנחנו יכולים לשים מסכים גם את הספיישל אטאק וגם את הפיזיקל אטאק, הוא לא כזה מהיר אבל הוא ממש יכול לתקוף מאוד חזק, יש לו גישה למהלכים כמו ארף פאוור, אנרג'י בול, בלייזארד, אורור אוויר כמו שאמרתי, באמת פוקימון עם הרבה אפשרויות, אני חושב שאנחנו באמת נוכל להשתמש בהם בדראפט הזה, ותהיו מוכנים לבחירה הבאה שלי. הבחירה הבאה שלי, אוקיי, הבחירה הבאה שלי חברים, הופוי קוקו, הופוי קוקו, אוקיי? אוקיי, אם אני לא יכול לבחור במדקיפ בתור הזה, אני אבחר בפוקימון סטארטר הבא שאני הכי אוהב, וזה פוי קוקו. סתם, אני מאוד אוהב את פוי קוקו, זה גם אחת הבחירות שאני בחרתי בו, באמת אחלה של פוקימון, לא הייתי אומר שהוא הכי מהיר, הוא הכי התקיפי בעולם, אבל יש לו גם מהלכים לא רעים אני חושב, אני לא אפרט יותר מדי על הפוי קוקו, אני רוצה שנשמור את זה כהפתעה לסרטונים של הדראפט, אבל אני מאוד שמח גם על הבחירה של פוי קוקו, אני שמח על כל הבחירות שיצא לי מהדראפט הזה, אני חושב שזה הולך להיות דראפט מאוד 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 מעניין חברים, עונת השלישית של ה-BBE
לסאוזן בלייז, יש לנו שם את הלוגו חברים, ממש, אני ממש מתרגש לעונה הזאת של ה-BBE, זה ממש הולך להיות עונה ממש מדהימה, ואני באמת באמת מתרגש להראות לכם איזה קרבות הולכים להיות לנו שם. אבל חברים, זהו זה לסרטון הזה, אני מקווה שמה אתם חושבים על הקבוצה הזאת, תכתבו לנו בתגובות מה אתם חושבים על הקבוצה של הסאוזן בלייז. אני חושב שזו קבוצה ממש לא רעה, אני ממש שמח על הבחירות שלי, אבל תכתבו לי בתגובות למטה מה אתם חושבים על הקבוצה שלי חברים לעונה הזאת של ה-BBE. ואם נהנתם מהסרטון הזה ואתם מעוניינים לראות עוד תכנים של פוקימון גיימינג ועוד, בהחלט תלחצו על הלייק וסאבסקרייב אם אתם חדשים לערוץ. וחברים, אנחנו נתראה בקרבות ובסרטון הבא. יאללה ביי.